כבר נהיה לי קצת יותר ורוד. נהיה לי ורוד כזה. אני אעשה בלי תאורה כזאת פעם אחת. יש לי את הכדור הזה, הוא שלג. נתיב, ויש לי עוד שניים שאני מחשבה אותם ביחד, יש לי כזה. אימא'לה. ויש לי כזה. נדיר, ואם הגעתם עד לפה, אז תסתכלו. יש לי בוטן. אוקיי. יואו. אבל זה של אחותי. בסה. לא נורא. ביוש. ותרשמו לי תגובות. זה לא יפה. ולכם, לאחרים אתם רושמים תגובות, ולי לא. אז, בבקשה. תרשום. ביוש.